אקדומויס מילין ושויוש אוסו אב לא שקיל לא ארמונו אשוסו בבואר בבוא ויתרי וטלס דפטר בנקשוסו בבורי דבורי ותורי עדי לקשישוסו גבורון עול מין לי ולא סיפק פרישוסו גביל אילו רקיעי קני כל חושוסו דיו אילו ימי וכל מי כנישוסו די רי הרוס אברי ורשמי רשבוסו הדר מורי שמיו ושליט ביבשתו אוקיי מולמו יחידו אי וחפשי בחפשוסו ובלוי לאושך ללי ובלוי תשוסוסו ובוסו קלילו דלית בו משושוסו זמין כל אבידתי באח יומי שיטו זה אור יקורא לי עלי קורסי דשוסו חיול אלף אלפין וריבול לשם שוסו חדתין נבות לצפרין סגיות רושוסו תפי יקידין שרופין כלול כפי שיטו תאמה דיסייב לאון שתיקין בדישתו יקבלון דין מן דין שובד אלו בששתו יקר מלי חול ארו לתלוסי קדושתו ככל מן קודום שדאי ככל מי נפישוסו קובין קובל גלגלין מרוי ממין באבשוסו למחזי באן פואין כבז גירי קשתו לכל עשר דמשתלחין זריזין באשבוסו מבורכין בריך יקורי בכל לשון לחישוסו מעשר בית שכינתי דלוי צוריר בחישוסו נעים כל חיל מרוימו מקלסין בחששתו נעירו מלכוסי לדור ודור להפרשתו סדירו באון קדושתו וחד חלפו שייתו סיום עוד לעולם ואופלו לשבוע עשו עדיו יקר אכסנתי חביבין דיביקוותו אבידין לחטיבו בדנח ושקעתו פרישון למונוסי למבדלי ראוסו פרישוסי שבוכי יחבון בשאוסו צבי וחומית ורוגיג דילאון בלאוסו צלוי סאון וחול מקבל ועל יובוסו כתיר הולכי עולמו בסוגו בשבועסו קובל יקרתו יטפתו יסיבו בקביעוסו רשימו יגופו בחוכמסו ובדייתו רבוסון די ישראל קרואי בשמייתו שבח ריבון אלמו אמיר עוד אחבוסו שפר עלי לחבויי באפי מלכבוסו תוינו מסכן שין כחייזו אדבוסו תמאין ושיילין לי בעסק אסבוסו מנון ומנור חימוך שפירו ברביוסו ארום בגיני סופיס מדור אריבוסו
יקורו ויועת אין תרבי למרבוסו ראוסך נביד לך בכל אסרבוסו בכוח מסו מסיבוסו לאון קצת לא ידעו סו ידעתון חק מילי בישתם דעו סו רבוסכון מחשיבו קובל או ישבחתו רבוס עוד יאבד לי קדמת יושייתו במי סליני אוירו וסחפי לכון בזו יקורי קדיס גלי בסוקבו בגבורתו ישלם גמוליו לסני ונקבו זו צדקוסו לעם חוביב וסגיו זכבו זו חדוש להם בו במייסי ומונו דחבו זו קיריוס עוד ירושלם קד יחנש גלבו זו יקורי מטיל עלי ביומי וליל בוסו גנוני למבט בו בטוש בחון כלילוסו דזה אוי רננה יו למשפר כלילוסו לפומי דודתו אבידון מטללתו בסחתה כדאב פיזו ושווה מלוסו תחימין צדיקי קודם רב פולוסו וירוויון דומי לסוב אוכד ווסו רקיו בזה אוירי וחוספי זיווסו הדור עוד אלו אפשר למפרד בספספוסו ולא ישתמה וחומי נביון חזבוסו בלא שול טובי עין, בגוי עדן גינסו, מתי ליבי חינגו, לבד איש תשכינתו, עלי רמזי דינו, ברם במסנוסו, סברנו לי בשוויון, תקוי פמנוסו, יד ביר לא נעול מין, עלי מין מדומוסו, מנה דילון מלקדמין פורש בר מוסו תלו לו דיליביוסון וסוירתו רומוסו וחד בחד כיסוביך ועוביד קרובוסו בקרנוי מנגח באימות ברב רבוסו יקרתנו לקבלי בציצוי בגבורתו מקרב לי בוריי בחרבי ברב רבוסו אריסטון לצדיקי יסקן ושרוסו מסחרין עלי תקי דחת קוד וגומרתו נגידין קומיון הפרסמון נרוסו ומתפנקין ורובי בחסי רבויוסו, חמר מרדי ורשיס, נתיר בין אבוסו, זקוין קצ'מייטון, שברדו שירוסו, קווין כן תהבון, באנו חבורוסו, ותזכון דיסי סבון, באלו דורוסו, הרי תציתון למילאי, דנובקין באדרוסו, מרוימום ואלוהין, בקדמו וסרייסו, צבי וישריבון, ומסרלון, אורייסו.